הליגות לכדורגל. אתה שוב את העוקץ של המתפרצת, אבל זה לא הולך, הנה איזה בוזר של ברגל שמאל, בקרה בזה! זהו ריקה שכובש ביתה חדה על הדשא, ואנחנו באחד אחד. לא דוחף עם הרגליים. מקמת. הוא לאתגר, משתחרר ממנו, הולך על ביתה, וכובש! אחת אחת בטדי! איזה טיל החיבורים של קליימן, גם שלושה שוערים לא יכולים לעצור שער כזה. לא, הולך על כדור קצר לאייסטר שהולך על כל הקופה, ועוד איזו קופה! איזה שער של אייסטר! מזעזע את החיבורים של גורש, וביתר ירושלים עולה ליתרון. אתה איזה שער, הללויה לביתר הזו, מושלם, פשוט מושלם, שער גדול של אלירן עטר. שסטר מניח לקלאודמיר, הכדור אצל תלמוני, עבורו זו הופעת בכורה עונה, ו... יאו, איזה גול של סבור!